הגינה הקהילתית שפה מאחוריי, יוזמה של אמנון מהשכונה, יחד עם המינהל הקהילתי. אמנון, איפה הרוגה של הוויניגרט? הספרייה הקהילתית? רעיון של תמר שפנתה למינהל. קבלו, מחסן ציוד למען הקהילה. מה אין פה? מזמרה, מפתחה, מתקפה, טוריה, שבריה. אוקיי, בזה אני לא אגע. המשחקייה החדשה, אחלה יוזמה של התושבים והמינהל. המגרש הזה, בדיוק השנה הוא נפתח בזכות התושבים והמינהל. כן, המינהל הקהילתי, הבנו. כן, זה המקום שלכם להשפיע. סליחה, ילד. רוצים לראות עוד דברים כאלה בעיר? בשישי ביולי בוחרים נציגים למנהלים הקהילתיים של עיריית ירושלים ומשפיעים על מה שקורה בשכונה. המנהל הקהילתי, המקום שלכם להשפיע. המנהל הקהילתי, המנהל הקהילתי.